לעשות משהו. חייבים לעשות מכה. נלך על מכה. חשבתי על משהו. מה, משהו מסובך? צריך רק 4 חליפות. לא צריך אפילו להשתמש באקדח. טוב, מה העבודה? מה זה? מה, בשנה שלך? אתה באמת חושב שאפשר לחיות עם סוד כזה? זה המקצוע שלי. מה? לא לגלות לאנשים דברים שהם לא אמורים לדעת. תאמיני לי, אני מבין בזה, אני כל החיים שלי חי בסוד. אני פה נכון, לא מרגישה טוב. מה? יש לי חום. כל החיים אתה אמרת לי שאני הכי חשובה, שאתה הגב שלי, נכון אמרת? אז בסדר, עשיתי טעות, אני מתחרטת עליה. זהו, שרפת? מתי שאני הכי צריכה אותך, אתה